כישוף והרוח מספרת שאני יכול לעוף להניף את הידיים לעצור את השעון להלביש את הכנפיים בדמיון אז אני יכול לעוף בלי לדעת אני חושבת שכולם רואים את ההתרגשות המדהימה שיש כאן שריצת המרתון מורה להיות הזדמנות לכולם לרוץ כל אחד את מה שהוא יכול וגם אנחנו הילדים עם הצרכים המיוחדים שעושים מאמץ עליון להיות כמו כולם ולרוץ כל אחד את מה שהוא יכול. ואני חייבת לומר תודה ענקית לשוטרים של משטרת ירושלים שבמשך חצי שנה לקחו על עצמם משימה נוספת לבוא פעם בשבוע ולאמן את הילדים שלנו כל אחד בקצב שלו וביכולת שלו כדי שגם הם וגם הם יוכלו להיות היום חלק מהפרויקט המדהים הזה. אז תודה ואני מקווה ששנה הבאה נתראה שוב. מעל המים ורואה אותי שקוף אני ילד של שמיים ולמדתי לעוף אני לא רוצה לחדול וגם לא רוצה לגדול אני ילד שרוצה לדעת ולתאום מהכל רק אני יכול לעוף שצמים, נעימים, נעימים, כמו ציפור בשמיים. אני יכול לעוף, עולה על המים, לצוף אל ארץ שום מקום, גם לכם מותר לחלום. אנחנו קיבלנו את הזכות להיות עם ילדי עלה, הילדים המקסימים האלה, פשוט מלאכים בגוף אחר, נתנו לנו את הזכות להוביל אותם, להצליח. אנחנו זכינו להיות היום פה במרתון, בשבילנו זה ההישג. הם נתנו לנו את הזכות להיות פה איתם. תודה רבה לעלה. הרגשה מספקת, מאתגרת, כיף גדול, לראות את הילדים האלה מחייכים בזכות ההגעה שלנו, הליווי שלנו איתם. כל צעד בשבילנו הוא מרתון שלהם, אז שיהיה להם בהצלחה ותודה לעלה על הזכות. גם לך יש זוג כנפיים וגם אתה יכול